השמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה. מה זה אמור מעט ועשה הרבה? חכמנו אמרו, צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה, ורשעים אומרים הרבה, אפילו מעט לא עושים. ומביאים דוגמאות מעפרון, שהבטיח הבטחות גדולות, בסוף אפילו חצי לא עשה. ואברהם שאמר, אכחר פת לחם, בסוף הביא סעודה רצינית. אז למה זה קשור לאמירה? תגיד, זה עושה הרבה, זה עושה מעט. זה לא כך. בכל אדם יש נקודה טובה. השאלה, איך אתה מביא אותה לידי ביטוי? יש כאלה שאומרים, אני אביא את הטוב לידי ביטוי, זה שאני אעיר הערות לאחרים. הנה, אני טוב, הערתי לא הערה. יש כאלה שאומרים, אני טוב, כי אני מבטיח, אני אעשה, אני אעשה. המצפון שלו נרגע, זהו, הוא לא עושה כלום אחר כך. אבל צדיקים יודעים את הסוד, הם לא אומרים הרבה. את כל הטוב שבהם, את כל האלוקי שבתוכם, הם מביאים את הביטוי במעשים ולא בדיבורים. צדיקים אומרים מעט ועושים הרבה.